קרב. זה נחמד. יפה. דוקטור משה פוקסמן שאל, שלום. שלום, בוקר טוב. מרצה בחוג לתקשורת ופוליטיקה במכללה האקדמית הדסה. אבל לענייננו... לענייננו, מחבר הספר גבירותיי ורבותיי, מהפך. ספר שמדבר על 4 שנים ששינו את הפוליטיקה הישראלית, כך אתה מתייחס אליהן, 77-81. זה שהמהפך שינה את הפוליטיקה הישראלית, זה, על זה לא צריך לדבר ולהסביר. למה אתה מתייחס לכל 4 השנים הראשונות של ממשלת... בגין כ4 שנים מהפכניות? אז קודם כל, אתה יודע, אנחנו מציינים עכשיו 30 שנה לפטירתו של בגין, ואני חושב ש4 שנים האלה זה 4 שנים שאם אתה לוקח את ישראל לפני ואת ישראל אחרי, אתה רואה שינוי של מפתיע שכמעט ב-180 מעלות. אני מדבר על אם זה בנושא של זהות יהודית ופרציה יהודית, ואם אנחנו מדברים על כלכלה ועל שוק חופשי והמעבר ממשק שהוא סוציאליסטי, והיינו אחד המשקים הכי קרובים למזרח אירופה מבחינת במערב, ופתאום כל הרפורמות הכלכליות וישראל השנייה, אם אנחנו מדברים גם על פרויקט שיקום שכונות, אנחנו מדברים גם על דברים מאוד סימבוליים. באמת אני חושב שכמעט בכל הכיוונים 4 שנים האלה, אני חושב שאולי מה שחשוב זה 4 שנים שבהם קם המחנה הלאומי. זאת אומרת, מה שאנחנו מכירים היום, קואליציה שהופכת להיות ציר מרכזי בפוליטיקה הישראלית 40 שנה קדימה. ימין דתיים. 4 שנים האלה, זה גם ימין דתיים, זה גם חרדים שעד אז, עד 77, היו, החרימו כל ממשלה ואמרו, אנחנו לא נכנסים למשחק הזה, אנחנו לא בשום קואליציה. ובגין מצליח להכניס אותם פנימה ולהפוך אותם לשחקן פוליטי שהוא משתתף, והוא גם בעד הימין. וגם החיבור הזה של הציונות הדתית והציונות ביחד עם ישראל השנייה, ביחד עם הבורגנות שבעד הליברלים, של הליברלים בעד השוק החופשי והמשפחה הלוחמת, וזה קואליציה שאתה רואה אותה איך היא באמת משנה אחר כך את כל הלוח המשחק הפוליטי שנים קדימה. ואני מראה ב4 שנים האלה ככה, שמה זה נוצר, שמה נוצר ההתחה הזה, הפיושן הזה הייתי אומר, של המחנה הלאומי שאחר כך משפיע. הזכרת פעמיים את הביטוי ישראל השנייה. אתה יודע לפצח את סוד החיבור בין הפולני הזה למה שאתה קראת ישראל השנייה? אתה יודע, זה מעניין, כי טוני מוריסון פעם אמרה על קלינטון שהוא היה הנשיא האפרו-אמריקאי הראשון. היא אמרה, הוא מנגן בסקסופון, והוא אוכל ג'אנק פוד, והוא מגיע ממדינה מאוד ענייה וכו' וזה, והיא אמרה, הוא היה הנשיא האפרו-אמריקאי הראשון. אני חושב שבגין, גם העניין הזה שהוא מאוד היה מסורתי, והוא לא ניסה לשנות את הזהות הקודמת, ואפילו בלבוש שלו, אתה יודע, של החליפה וכולי, אני חושב שהוא דיבר בשפה שהיא אולי יותר יהודית. פעם אמר אחד ממנהיגי יהדות ארצות הברית, שעד בגין קיבלנו מנהיגים ישראלים שהיו חלוצים, אנשי צבא, אנשי ביטחון, ולעשה, אומר פעם ראשונה ראש ממשלה יהודי. אני חושב שהנושא הזה של ראש ממשלה יהודי מאוד מאוד דיבר על ישראל השנייה. אני חושב שגם הרגשת הקיפוח, שגם הוא היה די בפריפריה הפוליטית, לעומת פריפריה גיאוגרפית וכלכלית וחברתית, שגם זה עשה חיבור מאוד חשוב. אני חושב שגם בעניין שכבר במחתרת, שאתה רואה את העולי גרדום של האצל, שזה נגיד פיינשטיין וברזני, וזה לקחי ובית וכולי, אתה רואה את החיבור הזה כבר שם, של חיבור של אלמנט ברית מקופחים, שעל זה אחר כך גם מגיעים הרבה מאוד שכבות אחר כך של... כמו שאמרתי, גם מסורתיות, גם הניסיון של לראות את ישראל כעוד חוליה בשרשרת, ולא למחוק, לא לנסות להבריא שמות, ולא חולי, אלא כן לקבל את בית אבא ואת המסורת הזאת, שזה מאוד מאוד חיבר אותם ביחד. הספר הוא ממש שיר הלל לבגין, נכון? חיפשת גם דברים אחרים? חיפשת לראות איפה הוא שגה, או לחפש דמות מורכבת יותר, לחפש חסרונות? אני מציג את העובדות של בגין, כאילו מה הוא עשה. עכשיו, אני בטוח שיש אנשים שקוראים את זה ולא מסכימים, ואומרים שמפעל ההתיישבות שהקים ביהודה ושומרון, ואז הוא גרוע והוא הרסני, אז בוודאי שמשיקת הספר דווקא יראה את זה כביקורת על בגין. אני בעיקר ניסיתי להראות את השינויים על הכלכלה, ולמשל בנושא הכלכלי של פתיחת השוק. אז כן, אני מדבר שם רק על האינפלציה, ואז יש שהתפטרו 13 אוצר וכו'. ככה שבוודאי שיהיו גם משלכות לכל הכיוונים. תגיד, אתה מתאר את השנים האלה כהבשלה של כל מיני תהליכים שקרו עד אז,
התפוצצו בארבע שנים האלה. השחיתות, חשיפת השחיתות בשלטון מפאי, המיאוס מכלכלה סוציאליסטית בקרב הציבור, כן אפשרות לחיבורים האלה הפוליטיים שתיארת קודם. אתה יודע להגיד אבל מה באיש הזה בבגין גרם לכל התהליכים האלה להבשיל בין 77 ל-81? קודם כל 77, כמו שאתה אומר, אני חושב שב-77 המערך הפסיד. זה היה פחות המהפך של בגין. אני חושב שדווקא 81, שהוא מביא את הליכוד ל-48 מנדטים, שזה היה ההישג הכי גבוה שלו אי פעם, לפני ואחרי, זה באמת היה מהפך האמיתי, ואתה רואה את זה גם באמת בהבשלה של התהליכים, שדווקא הם מגיעים לסיד ב-81, ובעניין הזה. עכשיו, מה שגרם לבגין, אני חושב שבגין התכונן כמעט 30 שנה באופוזיציה, היטב למה שלמתי שולך לקבל את רסן השלטון, ואני חושב שהיה לו הדבקות הזאת בתפיסה, היה לו תפיסה אידיאולוגית מאוד מאוד ברורה. לא, אבל אתה כן ראית את הזיגזג, אתה מתאר את זה, אתה מתאר את הזיגזג הזה בתחום הכלכלי. כלומר, הולך, שובר מאוד מאוד חזק ימינה מבחינה כלכלית, ואז החברים היותר מהמחנה החברתי בתוך הליכוד, אנשים כמו דוד לוי ואחרים, מושכים אותו חזרה, שמאל, מבחינת שמאל כלכלי. כלומר, הוא כן, הוא כן מזגזג או מתזז בין שתי תפיסות אידיאולוגיות. כן, זה בתחום הכלכלי, שאתה יודע, הוא היה לו מחויבות, כי בגין יש לו תפיסה לאומית ליברלית, שאומר מצד אחד, אתה יודע, לאומית ושוק חופשי וכו', ומצד שני, לאומית, כלומר, תפיסה של חברה אחת וכו', ומצד שני מאוד ליברלי של שוק חופשי, ואתה רואה את זה לאורך, יש סתירות אידיאולוגיות, אבל כן יש פה איזשהו קו אחד, זאת אומרת, כן אתה רואה את הפרטה של הבנקים, כן, כן. אתה רואה באמת מהפך כלכלי של כן. ביטול מיסים וכו', וכן, זאת אומרת, כן, יש לנו פה גם תפיסה, והוא משלב אותה עם עניינים חברתיים. תגיד, אבל אני שואל אותך כן על האישיות שלו, כלומר, אתה מתאר על האפשרות להביא יחד את חירות והליברלים. מה הוא עשה באירוע הזה? כי הוא היה אדם מאוד קריזמטי, שילך קסם על אנשים, שהוא ידע לנהל מסע ומתן פוליטי כמו שצריך. מה קרה שם בבגין האיש שאפשר את האיחוד הזה? אתה יודע, פעם מיכל קדישי אמר לי באחד הרענות שעשיתי לספר, הוא אמר שבגין היה באמת כמו אדמור. זאת אומרת, כן, הייתה לו את הקריזמה הזאת הממגנטת. אני חושב שהוא ידע לסחוף אחריו ציבורים מאוד גדולים, ולכן, כמו שאתה אומר על האיחוד, למשל, בין הליברלים לבין הזה, אני חושב שהוא ידע לקבל את ההחלטות, הוא ידע בסוף לבוא ולהגיד, זה המטרה שלנו, אנחנו, יש לנו מטרה של, נגיד, שיפור המצב של ישראל השנייה וכו', אז הוא ידע לסמן את המטרה, אני חושב שהוא גם ידע לסחוף אחריו את האנשים להשיג אותה מטרה, וכשהליברלים למרות ההתנגדות, בסופו של דבר, כשהם רואים את הכוח של בגין שהולך ועולה, ואת הבסיס התמיכה שלו שהולך ועולה, אז הם באמת מצטרפים אליו. אני חושב עוד דבר, אתה יודע, שגם מי שאמר לי פעם שאת בן גלון נעריצו, אבל את בגין נעבו. אני חושב שכן, היה לו את הסנטימנט החם הזה, גם כלפי התומכים שלו, מאוד, והיצירה שאנחנו קוראים לזה משפחה לוחמת, זה יצירה מאוד שלו. יפה. זאת אומרת, באים אליו במוצאי שבת, אליו הביתה וכולי, ואתה רואה את הדברים האלה, אתה רואה את מצד אחד גם הניגוד שהיא ממש מניעה, וגם העניין הזה של תפיסה של אהבה. ספר חדש, גבירותיי ורבותיי, מהפך. דוקטור משה פוקסמן שאל, תודה רבה לך. תודה לכם. נודה למי שערך את התוכנית הזו, שמו איתמר דרוקמן, מי שהפיקו הן יעל שקד ומור גורן, אריק מור על הביצוע הטכני, קלמן ליבסקין ישב פה באולפן ועסק בעשייה. תודה. עשייה. בוא, סף ליברמן, תודה רבה. השעה בחסות. בקרוב בארוחת שישי תספרו לכולם איך רייזאפ שינו לכם את החיים. חפשו בגוגל רייזאפ. רייזאפ, תתחילו להסתכל קדימה. רייזאפ! למה לי? עידו! כן!
הפרטיפולי הזה, שנוסעים ברכב חדש בלי לקנות אותו. כן. יש רכבים בהספקה מיידית? כן. אני מחפש מזדה 3 ספיריט, או CX-30, או פורד פומה. רכב חדש בפברואר, אצלך בחנייה. פשוט תתקשר, כוכבית 2240. הקדימו להזמין, שלמה, תמיד כן, כפוף לתקנון. סוף עונה בתמנון, מבחר גדול של סריגים ב-30 שקלים. תמנון, כפוף לתקנון. כן, סוף סוף היום הגיע, המיליון אותך הפתיע. הן חוזרות, ההגרלות המיוחדות של מנוי פייס. 18 זוכים במיליון שקלים כל אחד. עוד אין לכם מינוי? להצטרפות חייגו, כוכבית 3990 או בנקודות המחירה. המחירה אסורה למשתרם...